טוב, אז שלום לכולם וערב טוב. אנחנו מאוד מאוד מתרגשים על הנוכחות שלכם איתנו בערב הזה. כמות מאוד מכובדת של מחנכים שהצטרפה אלינו ערב לחשוב ביחד איך אנחנו עושים את המשימה הלא פשוטה הזאת, איך אנחנו מלמדים מרחוק ומרגישים קרוב, איך אנחנו מתחילים שנה שיש בה עדיין את מגפת הקורונה, ובכל זאת אנחנו מצליחים להרגיש קרובים ולעשות את השנה הזאת לשנה משמעותית מאוד, ואפילו משמעותית יותר משנים קודמות. אז לפני הכל אנחנו רוצים רגע לשאול את עצמנו איזה חופשה הייתה לנו השנה, איזה חופשה הייתה לתלמידים שלנו ואיזה חופשה הייתה לנו. אנחנו רגע, אם אנחנו מתבוננים שנייה בתמונה, אני חושבת שהיא מספרת לנו בצורה נורא נורא חזקה מה קורה לנו היום ברחובות. אנחנו מסתובבים בכל מיני מקומות, אנשים לא בהכרח מסתכלים בעיניים, נמנעים מלהגיד שלום. אני היום נכנסתי לאיזושהי חנות והורדתי רגע את המסכה כי שכחתי או כי נשמתי ומיד גערו בי. והדבר הזה הולך איתי. עם מה התלמידים שלנו מסתובבים? איזה מסרים חברתיים הם מקבלים בזמן האחרון מהחברה שהם גדלים בתוכה? כמה ריחוק חברתי משפיע על הנפש? מה גם שחלק מהם גם ככה חיים בתוך מציאות שהם מרגישים ניכור ומרגישים חוסר שייכות, ופתאום גוערים בהם ופתאום מפנים את המבט מהם ופתאום נבלים מהם, אולי כי גם ככה הם יכולים להשתייך באופן כזה או אחר למה שהיום התקשורת מתייגת לנו כחברה שיש בה התגברות של הקורונה בתקופה האחרונה, ואנשים מתרחקים מהם. אז איזה מין חופשה הייתה להם ואיזה מין חופשה הייתה לנו המורים? האם הצלחנו כאנשי חינוך להתמלא, לצבור כוחות? האם אנחנו, או שאנחנו מרגישים שאנחנו נמצאים עדיין בכאוס, במציאות שיש בה חוסר ודאות, במציאות שגם אותנו בהרבה מובנים היא מפחידה והיא לא פשוטה. אנחנו כולנו באים כרגע מאיזה חופש גדול שאני לא יודעת אם המילה חופש היא בדיוק מתאימה לו. ואנחנו נכנסים לתוך שנה שאנחנו מבקשים לייצר בקרבה. כי לשם כך הגענו לחינוך, אנחנו רוצים להיות קרובים לתלמידים שלנו, אנחנו רוצים להשפיע עליהם, אנחנו יודעים ששם טמון הסוד הגדול של ההשפעה, ובאמת אנחנו רוצים לשאול היום איתכם ביחד ולחשוב איתכם ביחד איך אנחנו מצליחים לייצר קרבה בתוך המציאות הזאת שהיא באמת באמת מורכבת. אני יכולה לספר לכם ככה איזו חוויה אישית שלי, שהיום הלכתי עם הבן הבכור שלי למפגש ראשון עם המחנכת שלו, פעם ראשונה שהוא רואה אותה. ישבנו ביחד בכיתה והוא כבר הבין, שהמציאות מאוד משונה, אבל היום היא בישרה לו שההפסקות ייראו אחרת, והיא סיפרה לו שהקפסולה שהוא חשב שהוא הולך להיות בה, גם היא הולכת להתחלק לשתיים. והוא פתאום מצא את עצמו במציאות שהוא עוד פעם צריך להגדיר לעצמו מחדש עם איזה חברים הוא הולך להיות, ועד כמה הוא הולך לראות או לא לראות את מי שהוא בשבילו בעצם הגיע לבית הספר. וגם אני וגם היא היינו בעצם נוכחות כמה חרדה הדבר הזה מעלה אצלו, וכמה הוא נעצב, וכמה זה מבלבל אותו. ובאמת, כשמדובר בילד בן 8.5, הדבר הזה מאוד מאוד בולט ומאוד מאוד ניכר. אבל אני חושבת שילד בן 8 הוא אולי פחות הגנתי, ויותר קל לראות כמה הדבר הזה הוא לא פשוט, ושהוא שואל את המבוגר שיושב מולו כל כך הרבה שאלות, והמבוגר שיושב מולו לא יודע לתת את התשובות. וזו באמת מציאות עבור התלמידים שלנו שהיא לא פשוטה. ואנחנו שואלים את עצמנו איך מייצרים קרבה, איך מייצרים יציבות עבור הנערים שלנו בשנה הזאת, בתקופה הזאת, ואיך אנחנו פותחים את השנה הזאת בצורה שתצליח להיות אחרת. קודם כל, חשוב לנו להביא פה איזשהו מחקר שהוא מאוד מאוד מפורסם, שנעשה בארצות הברית בקרב למעלה מ-2,000 כיתות, והמחקר הזה מצא בעצם שאולי הדבר שהכי משמעותי על ההתפתחות של התלמיד, גם מבחינה קוגניטיבית וגם מבחינה לימודית, צריכה גם מבחינה קוגניטיבית וגם מבחינה רגשית, זה איכות הקשר של התלמיד עם המחנך שלו. עכשיו, הדבר הזה הוא נתון מדהים. כלומר, מה זה איכות הקשר? המחקר בעצם הצליח לפרק את הדבר הזה לשלושה דברים. הוא דיבר על תמיכה רגשית, הוא דיבר על תמיכה לימודית, והוא דיבר על ארגון הכיתה. אנחנו ניכנס לדברים האלה קצת יותר מאוחר, אבל אני רוצה להגיד שמה שאותי הדהים במחקר הזה יותר מהכל, זה לא שאיכות הקשר משפיעה על התלמיד, זה משהו שבאיזשהו מובן, אני יכולתי לומר, מובן לי מאליו. מה שהדהים אותי לגלות, זה שהדבר הזה מחזיק לאורך זמן. כלומר, המחקר בדק גם בשנה לאחר מכן, כשהמחנך המשמעותי לא היה ליד אותו תלמיד, והמחקר מצא שהמחנך הזה
הצליח להיות כל כך מופנם אצל התלמיד, שעדיין יש לו השפעה על הלמידה שלו ועל ההתפתחות הרגשית שלו. כלומר, לקשר שבין המחנך לבין התלמיד, יש את ההשפעה הכי חשובה על התלמיד, אם אנחנו רוצים להצליח לקדם אותו לימודית, לקדם אותו רגשית, ולהביא אותו ל... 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 לחוויה של מימוש עצמי. אז מה זה באמת איכות הקשר הזה? מה זה קשר משמעותי בין נער למבוגר, בין מחנך לתלמיד? אני יכולה לומר שקודם כל, אנחנו כולנו רגע נסתכל על הקשר הראשוני הזה שיש בין אמא לתינוק. וכמובן שזה הקשר בין אמא לתינוק ובין אבא לתינוק, תרשו לי לומר. אני אומרת אמא לתינוק, אני ככה מדברת בהכללה, אבל אני מדברת בכלל על ההורים עם הילד שלהם, ואני רוצה להגיד שהקשר הזה, הקשר הראשוני הזה, הוא משהו שמוטבע אצלנו בנפש בצורה כל כך דרמטית, שאנחנו יוצאים איתו לחיים, ואותו אנחנו משחזרים בכל מקום שאליו אנחנו מגיעים. ילד שחווה קשר יציב ובטוח, ושהוא לומד מהקשר עם הסביבה הקרובה לו, שהוא אהוב, ושהוא שווה, ושהוא מעניין, ושהוא מסקרן, ושהוא מוערך, ושהוא טוב לב, עם הדבר הזה הוא יוצא לעולם, והוא יודע לשחזר את הדבר הזה בכל מפגש אנושי שהוא נכנס אליו. יש לי לצורך העניין ילדה כזאת אחת בבית, שהיא מהירה, היא מחייכת לכל מי שפוגש אותה, והמציאות, העולם, פוגש אותה בחזרה וחיוך. ולעומת זאת, יש ילדים שהקשר הראשוני שהיה להם בתוך הבית, מכל מיני סיבות, הוא לא בהכרח קשר פשוט. כלומר, הם לוקחים איתם איזשהו מסר מורכב לחיים. אני יכולה לומר שלפעמים ההורים שלו פגשו אותו עם כל מיני חרדה ביחס לתגובות שלו, או עם צורך מאוד גדול להימנע מרגשות קשים שהוא מעורר, והילד הזה מביא את הדברים האלה גם אותם לתוך הקשרים הראשונים שהוא מייצר. כשהוא פוגש בפעם הראשונה את הגננת, הוא משחזר איתה בדיוק את אותם מעגלים, וגם הגננת חרדה מהבכי שלו, או מהתוקפנות שלו, או מהכעס שלו, והילד הזה מתחיל לספר לעצמו סיפור שככה נראה קשר, והוא הולך עם הדבר הזה לכיתה א' ולכיתה ב', ואחר כך גם לכיתה ז' ולכיתה י', והוא פוגש את המחנכים שלו, והוא כבר רגיל לזה שהוא מביא את התוקפנות שלו, והעולם לא יכול לשאת אותה, והעולם דוחה אותו, וככה מבחינתו נראה קשר. ואנחנו, ואתם במיוחד, הגענו למשימה הזאת של החינוך כדי להצליח לייצר שינוי, וכדי להצליח להשפיע על הנערים והנערות שאנחנו מלווים אותם. ויש פה איזושהי בשורה נורא נורא טובה, כי אנחנו בעצם באים ואומרים פה משהו גדול. אנחנו אמנם פוגשים ילדים שהרבה מהם מגיעים מסיפורים מורכבים ומקשרים שהם נושאים בתוך הנפש שלהם, שיש בהם כאב ויש בהם חרדה ויש בהם הרבה חוסר קבלה. ולנו יש היום איזושהי הזדמנות, חלון הזדמנויות, מה שאומר דוקטור חיים פרי, בתקופה הזאת של גיל ההתבגרות, להצליח לייצר איזשהו דפוס אחר, לתת מתנה של איזשהו קשר אחר שהילד יכול לספר לעצמו שקיים בעולם ושהוא ראוי לו, ואיתו לצאת לחיים. ואין לי ספק שאנחנו נמצאים כולנו פה כדי לשאול את עצמנו איך אנחנו נותנים את הקשר האחר הזה, איך אנחנו מספרים לילדים, מסתכלים להם בעיניים ומספרים להם שהם טובים ושהם ראויים לאהבה, ושהאהבה שלהם היא משמעותית לנו. זה אומנם שם עלינו המון המון אחריות, אבל אנחנו בחרנו באחריות הזאת, כי אנחנו רוצים להשפיע ואנחנו רוצים לשנות. אז אני רוצה ככה לשתף אתכם במרכיבים שאנחנו מצאנו. אנחנו בעצם שאלנו את עצמנו, כשהתכוננו לערב הזה, שאלנו את עצמנו איזה מרכיבים צריכים להיות בתוך תחילת השנה הזאת, בתוך השנה הזאת, כדי שהשנה הזאת היא, כדי שהקשר יצליח להיות קרוב, כדי שהקשר יצליח להיות קשר משמעותי, קשר נוגע, קשר שבאמת מצליח לשנות את הדפוס. ובעצם מצאנו שלמרכיבים שאנחנו רוצים לדבר עליהם יש ראשי תיבות מדהימים. כשצירפנו את הכל יחד מצאנו שזה מייצר ראשי תיבות של המילה נשמה. אמרנו יש פה קשר עם נשמה. אמנם אנחנו כולנו הולכים לעטות מסכות ולשמור מרחק, אבל בתוך הדבר הזה אנחנו נדרשים אולי אפילו יותר מבימים של שגרה, להגיע למשימה הזאת עם נשמה חשופה, עם נשמה גלויה, ולפגוש את הנשמה של הנערים והנערות שאנחנו פוגשים אותם. אז אנחנו ככה נפרק את המילה נשמה לכמה מילים, והראשונה שבהם היא נראות. אני יכולה להגיד שדותן, מי שככה, לפחות הראשונים שנכנסו לפורום, זכו לשמוע שלום כזה מדותן. דותן הסתכל בעיניים ואמר שלום ורד, שלום נעמה, וזה לא היה גימיק, דותן עושה את זה תמיד. אני יכולה להגיד לכם ככה מהיכרות עמוקה ומניסיון עם דותן.
החוויה של הנראות היא מאוד מאוד נוכחת. אף אחד לא שקוף, לא כשהוא נמצא בזום ולא כשהוא נמצא בכיתה. יש מבט עיניים, יש אפשרות להסתכל ולהגיד שלום. איפה היית? איזה כיף לראות אותך. אני רואה שיש לך תספורת חדשה. אני רואה שהתלבשת בחולצה מקסימה, שעוד לא ראיתי אותה. אני לא רואה אותך. המצלמה שלך מכובד. תפתח אותה. חשוב לי לראות את הפנים שלך. אני לא יכול לנהל את השיעור הזה כשאני לא רואה את העיניים של טל. מאוד מאוד חשוב שאנחנו ניתן לתלמידים שלנו את החוויה של הנראות. אתם יודעים ש... אחת החוויות המרכזיות ביותר כשילד, כשתינוק קטן נוכח, נמצא, מוחזק בתוך הידיים של אמא שלו, זה שאמא שלו מתבוננת בו, וגם אבא שלו, אני חוזרת ואומרת, היא מתבוננת בו, ודרך המבט שלה הוא לומד על עצמו, הוא לומד מי הוא, הוא לומד שהוא מתוק, והוא לומד שהוא מקסים, והוא לומד שהוא עצוב, והוא לומד שהוא כועס, והוא לומד שהוא רעב, ושאולי הוא צריך עכשיו שיחליפו לו חיתול, הוא לומד להכיר את עצמו דרך המבט של ההורים שלו עליו. ולכן המבט הזה, המפגש הזה עם העיניים הוא מאוד מאוד משמעותי. אנחנו יכולים ביחד לקרוא את השיר שהוא בעיניי מאוד מאוד חזק. התחבאתי בחדר אבל שכחתי איפה, בארון אינני, ולא מאחורי הווילון, גם לא במבצר הגדול בין רגלי השולחן. הראי ריק ממני. לרגע נדמה לי שאני בתמונה על הקיר. באחד הימים אם יבוא מישהו ויקרא לי, הענה ועדע, הנני. אנחנו זקוקים למפגש האנושי כדי לדעת שאנחנו קיימים, כדי לדעת שאנחנו נוכחים, כדי להכיר את עצמנו, כדי להכיר את האיכויות שבנו. וכאן חשוב מאוד שנשאל את עצמנו, האם לכל תלמיד בכיתה שלנו יש הזדמנות להרגיש נוכח? האם יש לו הזדמנות להשמיע את הקול שלו? האם אפשרנו לכל תלמיד בכיתה לדבר? האם זה בתוך הכיתה כשאנחנו פוגשים אותם פנים אל פנים וגם בזום? האם אנחנו עושים סבב ומאפשרים לכל אחד להגיד מילה? או מייצרים איזושהי מתודה אחרת שמאפשר לכל אחד רגע להיראות ולזכור שהוא נוכח, שהוא קיים, שהוא לא שקוף, אפילו שהוא מאחורי מסך מחשב. איך אנחנו מחזקים חוויה של נראות זה דבר שחשוב מאוד מאוד שנתייחס אליו ונזכיר לעצמנו. הנקודה השנייה שמרכיבה את המילה נשמה, והיא חשובה מאוד כדי שאנחנו נזכיר, כדי שאנחנו נצליח להיות משמעותיים ולייצר דפוס חדש בה, בנפש של הנערים והנערות שלנו, היא הנקודה של השייכות. אדלר, אני לא אכנס ככה לעומק מי זה אדלר בגלל שאין לנו הרבה זמן, אבל אדלר שהוא פסיכואנליטיקאי מאוד מאוד מפורסם ומרכזי, הוא מדבר על זה שהשייכות היא אולי המשימה המרכזית והחשובה ביותר שיש לאדם מהרגע שהוא נולד ועד יומו האחרון בחיים. והוא בכלל טוען שכל מה שאדם מבקש בחייו זה להרגיש שייך. וכל בעיית משמעת שאנחנו פוגשים בה יושבת על החוויה העמוקה של חוסר שייכות, של צורך בהרגשת שייכות. הדבר הזה הוא נורא נורא מעניין, כי הוא מדבר על זה גם כשילד צורח על הרצפה בגיל שנתיים שלא קונים לו ארטיק, יש שם מתחת לבכי ולכאב ולכעס הזה שאלה, האם אני שייך? האם אני אהוב? האם אני משמעותי בתוך הקשר הזה, בתוך הבית הזה, בתוך המציאות הזאת? ואותו דבר לגבי הנער בן 16 שבועט בכיסא עכשיו, או מכבד את המצלמה, או מקלל אותנו. הנער הזה מספר לנו שהוא לא מרגיש שייך, שהוא לא מרגיש חלק. ומה זה אומר להרגיש שייך? כמובן זה אומר שאנחנו מרגישים אהובים. ואיך אנחנו מרגישים אהובים? כשאנחנו יכולים להביא את עצמנו באופן אותנטי, את הקול שלנו, את הצבע שלנו, את החוכמה שלנו, את הידע שלנו, את הבית שלנו, את התרבות שלנו, שאנחנו יכולים להביא את עצמנו ולהרגיש שהמרחב מתברך בנו, מתאשר בזכות הנוכחות שלנו. הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב שניקח אותו בחשבון. כשאנחנו מדברים על הנערים והנערות שלנו, הרבה מהם סובלים מחוויה של ניכור, הרבה מהם סובלים מחוויה שהם נדחו כך או אחרת, אם זה מהכיתה הקודמת, ואם זה באוטובוס, ואם זה בחברה הישראלית שהם מרגישים באיזשהו אופן שהם לא לגמרי שייכים אליה, והם לא לגמרי מבינים את השפה המרכזית שלה, והם לא מצליחים להרגיש חלק מהכלל. אני תמיד הולכת עם החוויה של אבא שלי, שהיה מקורדיסטן, והיה מספר לי שבתנועת נוער שהוא גדל בתוכה, היו מדברים במילים שהוא לא הצליח להבין אותם, מילים גבוהות, והוא היה מרגיש כל הזמן חוויה שהוא טיפש. אז השאלה הזאת היא מאוד מאוד חשובה. איך אנחנו מאפשרים לכל נער ונערה בתוך המרחב, בתוך הכיתה, להרגיש שאפשר להתברך במה שהם מביאים, שמביאים משהו מיוחד. אני רוצה ככה לשתף אתכם בתמונה מהממת שהגיעה אלינו למכון. תמונה שמספרת על כיתה שמצטלמת בסוף השנה.
תמונה, אני חושבת שהגיעה לנו מביתר אלית, ואם מישהו יודע אחרת תתקנו אותי בצ'אט. אבל הכיתה הזאת מצטלמת כי נגמרה השנה, והם רוצים לעשות חגיגה מזה שנגמרה השנה, אבל ילד אחד בכיתה נמצא בבידוד, ותראו את המחנכים המופלאים האלה, שלא מוכנים לוותר על הילד הזה שנמצא בבידוד, הם הולכים לבית שלו, והם עומדים מחוץ לבית, ממש בסמוך אליו, כדי שיוכל להיות חלק מהתמונה. והילד הזה יודע שלא מוותרים עליו, הוא יודע שהוא שייך, הוא יודע שבלעדיו הכיתה הזאת היא לא שלמה. ולא רק הילד יודע את זה, אלא כל אחד מהילדים בכיתה מבין ברגע הזה שהוא משמעותי מאוד כדי לייצר את השלם הזה. אז השייכות היא מאוד מאוד רצינית ומשמעותית כדי שנצליח לייצר למידה וקשר וקרבה בתוך השנה הזאת. הנקודה המשמעותית והנוספת היא נקודה שוויקטור פרנקל התייחס אליה, חוויית המשמעות. מה זו חוויית המשמעות? ויקטור פרנקל, ניצול שואה, היה בבירקנאו, והוא היה גם תלמיד של זיגמונד פרויד, ולאורך התקופה שלו בבירקנאו הוא מסתכל על האסירים מימינו ומשמאלו ושואל את עצמו, איך האנשים האלה מצליחים לשרוד? מה נותן להם כוח לקום בבוקר למציאות האיומה, הנוראית, ההזויה הזאת, כל פעם מחדש? מה נותן להם את ה... מה גורם להם לרצות לחיות? וויקטור פרנקל מוצא שאנשים שיש משמעות לחיים שלהם, יש להם כוח גדול יותר לחיות, כוח גדול יותר לשרוד, יש להם יכולת לשאת סבל ויכולת להאמין שהטוב יגיע. והוא מפרק אחרי שנגמרת המלחמה, הוא יושב וכותב את הלוגותרפיה, שהיום מספרת לנו שבעצם לוגותרפיה אומרת שכדי שאדם יעבור ריפוי, כל מה שהוא צריך בחייו זה חוויה של משמעות. הוא בעצם מפרק את החוויה הזאת לשלושה תחומים מרכזיים. התחום הראשון זה תחום של יצירה. אדם שמרגיש... להעיר אותה, כן, להעיר אותה בעדינות. רגע, מישהו צריך להשתיק את הרמקול, ואם יש לכם משהו חשוב להגיד, אני אשמח, תכתבו לנו בצ'אט. אדם שמצא... אפשר, לרה, אם אפשר לדבר טיפה יותר לאט כדי שנכתוב, זה ממש מעניין. אנחנו נעביר לכם את המצגת, אז אתם לא חייבים, וגם הכל מוקלט, אז נתנו לי רק 20 דקות לדבר, אז אני חייבת לדבר מהר. תודה רבה. אז אני אקליט לכם את הדברים ונקליט לכם את הדברים, ותודה שאת אומרת. אז באמת, איך אנחנו מרגישים משמעותיים? תחשבו רגע על עצמכם, על החוויה שלכם, מתי אתם זוכרים את עצמכם, חווים את עצמכם כמשמעותיים. קודם כל, ויקטור פרנקל מדבר על זה שכשאנחנו נמצאים בתוך קשר, שאנחנו אוהבים בו, או נאהבים בו, אנחנו יודעים שאנחנו משמעותיים. אנשים בתוך בירקנאו, שידעו שיש מישהו שאוהב אותם מחוץ למחנה, רצו לחיות. אנשים בתוך בירקנאו, שידעו שיש להם מישהו שהם אוהבים אותו מחוץ למחנה, או משהו שהם אוהבים בנפשם, ידעו שיש להם, כלומר, הרצון שלהם לחיות היה חזק מאוד, הם לא התייאשו. אז זו נקודה מאוד מאוד משמעותית. כמובן, זה לא אומר דבר לגבי אנשים שלא הצליחו לשרוד, כן? אבל זה כן אומר לגבי מי שכן הצליח לשרוד. הנקודה השנייה, והיא מאוד מאוד חשובה, היא הנקודה של החוויה הרוחנית הקיומית. לפעמים זו חוויה דתית, לפעמים זה פשוט חוויה שאנחנו פוגשים את האין סוף, את העולם, את השמיים בתוכנו, ואנחנו מרגישים חלק ממשהו גדול מאיתנו, חלק ממשהו משמעותי. וזו שאלה באמת, איך בתוך הלמידה שלנו, בתוך הלימודים שלנו, אנחנו מאפשרים לתלמידים שלנו לפגוש את הגודל הזה. אנחנו מעיזים לדבר איתם על המוות, ועל החיים, ועל האהבה, ועל שברון הלב, ועל אלוהים. ואנחנו מעיזים להביא את הנושאים האלה, כי הנושאים האלה הם בנפשנו, וכל אחד זקוק להם, והם מובנים בתוכנו. אז איך אנחנו מכניסים את השמיים האלה לתוך הלמידה? כתבנו כאן לא למידה משמעותית, אלא משמעות באמצעות הלמידה. איך אנחנו לומדים וחיים את המשמעות? והנקודה השלישית היא איך אנחנו מאפשרים לנערים שלנו ליצור ולהשפיע על הקהילה. כשאנחנו משפיעים על המרחב שאנחנו חיים בו, אנחנו מרגישים משמעותיים. זה מתקשר מאוד גם לעניין השייכות. כשאנחנו מצליחים להשפיע מהפנימיות שלנו על מה שקורה בחוץ, אם זה בנתינה ואם זה באופנים אחרים, אנחנו מרגישים משמעותיים. כשאנחנו נמצאים במועצת נוער, וכשאנחנו כותבים משהו ומפרסמים אותו בפייסבוק של הבית ספר, וכשאנחנו משמיעים את דעתנו והמורה שלנו, המחנכת שלנו עוצרת ואומרת שעכשיו נאמר משהו מאוד חשוב ומשמעותי, או כשאנחנו לא נמצאים כשאנחנו לא נמצאים כרגע בתוך השיעור, אם זה בזום ואם זה בכיתה, והמורה שלנו אחר כך אומרת לנו, חסרת לי, זה לא היה אותו דבר בלעדינו? בלעדיך. אנחנו יודעים שאנחנו משמעותיים. אז איך אנחנו מגבירים לתלמידים שלנו את חוויית המשמעות?
והנקודה האחרונה, לפחות כרגע, היא נקודה שמתייחסת להכרה. ומה זה הכרה? הבאתי כאן את השיר של אגי משול. במקרה אגי משול הייתה שכנה של בעלי בגדרה לפני המון המון שנים, ובאמת בחצר האחורית שלהם פרח קקטוס, נר הלילה, ויש קוראים לו גם נר הירח, וזה קקטוס קסום ומיוחד שפורח ביום, יום אחד במשך כל השנה. ותראו איזה שיר מדהים אגי משול כותבת עליו. בחצר האחורית פורח היום ליום, ליום. הקקטוס הזה ששמו לא ידוע לי, ואם אני לא אראה אותו, מי יראה? ועכשיו, לא במקרה שמתי פה תמונה של הילדה הזאת עם הכתר על הראש. הקקטוס הזה עכשיו פורח, ואם אני לא אראה אותו, אם אני לא אצליח לזהות שברגע זה הייתה פה פריחה, שברגע זה הייתה פה מלכות, שברגע זה היה פה איזו התגלות שאני מצפה לה כל השנה, הדבר הזה היה כלא היה, ממש ככה. עכשיו, איך אנחנו מייצרים הכרה? איך אנחנו מסתכלים על התלמידים שלנו ומצליחים לזהות את הרגעים הקטנים שלהם אנחנו מתפללים כל הזמן? רואים את האור ולוקדים אותו ומסמנים אותו ועוצרים עליו ואומרים, היה פה משהו מדהים עכשיו. את אמרת משהו נורא נורא חכם. היה פה משהו מרגש עכשיו. אתה עשית מעשה נורא נורא עדין ונורא נורא טוב לחבר שלך שישב לידך. אתם יודעים, אתמול הייתה לי שיחה בטלפון, והילדה הקטנה שלי הייתה ככה בחדר, הייתה חסרת שקט, והיא נורא נורא רצתה תשומת לב. וזה בכלל נושא שמאוד מאוד קשה לה, כשאני רגע נוכחת ואני לא לידה, אני צריכה רגע להיות בתשומת לב למשהו אחר, לטלפון, והיא ככה התחילה בכעס ובבכי, ואז היא נרגעה והיא שמה את הראש על הברכיים שלי. ובסוף השיחה, אני הסתכלתי עליה ואמרתי לה, יכולתי לעשות שני דברים, יכולתי להגיד לה, את יודעת, את נורא הפרעת לי בסוף השיחה, זה היה לי נורא, בתחילת השיחה, זה היה לי נורא נורא קשה לדבר ככה. אבל אני החלטתי לעשות את הדבר ההפוך, אני הסתכלתי עליה בעיניים, כמו שאמרנו מקודם, ממש בתוך העיניים, אמרתי לה, את יודעת, את היית מדהימה כשהצלחת להיות בשקט, אני ראיתי כמה כוח יש לך, כמה את חזקה, זה היה פשוט מהמם לראות את זה. הילדה שלי באותו רגע חבשה את הכתר הזה שאתם רואים על הראש והיא הרגישה מלכה. היא הרגישה ממש כאילו הרגע פורח הפרח שלה בקקטוס והיא הרגישה את כל הכוחות שיש לה בנפש. והיום כשעשיתי שיחת טלפון, היא לא פצתה הגה. זה היה ממש מהמם לראות, כי היא סיפרה לעצמה כבר סיפור חדש של הכוחות שלה. איך אנחנו נותנים לתלמידים שלנו הכרה בכוחות שלהם, באיכויות שלהם, ביכולות שלהם, ואיך אנחנו מנכיחים את הדבר הזה בתוך הכיתה, בתוך קבוצת השווים, בקהילה, בקרב המורים, בפייסבוק שלנו, איך אנחנו מספרים להורים שלהם שיש בהם את הכוחות האלה? האם אנחנו מתקשרים להורים שלהם רק כשקורים דברים מורכבים, שאנחנו יודעים להתקשר להם בסוף היום ולהגיד להם, חבר'ה, היום הקקטוס שלכם פרח, היום היה לו פריחה מדהימה, ואתם חייבים לדעת, כי זה הקסם, וכל הכיתה התברכה בדבר הזה. אז באמת אלה המרכיבים שמרכיבים את השנה שתהיה שנה עם נשמה, ומאפשרים לנו להיות מבוגרים משמעותיים, מבוגרים שיש להם אפשרות לשנות את הדפוס, לייצר קשר אחר ולתת את המתנה הזאת לתלמידים שלנו שאיתה יצאו לשנה. אנחנו רוצים לומר שאם אנחנו מצליחים לייצר קשר כזה שיש בו את המרכיבים של נראות, של שייכות, של משמעות ושל הכרה, אנחנו מצליחים לייצר גם למידה משמעותית וגם התפתחות רגשית. ואני רוצה לסיים אתכם בשיר מאוד מאוד מרגש שפגשנו ככה בימים האחרונים. אני לא, רגע, אני צריכה להזיז את המוצגת כדי להצליח לראות אותו טוב. שנייה, כן, מסכה. כתבה אותו שושי קלאס. בימים אלה כשרק העיניים חשופות, ניתן סוף סוף לזהות כשזה הלב שמחייך. אז באמת יש לנו כאן איזושהי הזדמנות מאוד מאוד קסומה. יכול להיות שכל הדבר הזה מאלץ אותנו לעשות מאמץ מאוד מאוד גדול, להביא משהו בצורה הרבה יותר מדויקת, אבל באמת הוא מאלץ אותנו להביא אותו במלוא העוצמה שלנו, עם כל הנשמה, כדי שהתלמידים שלנו יצליחו לראות את החיוך שבעיניים ובלב. אז תודה רבה רבה על ההקשבה. יש כאן מתנה גם שיר של אביתר ואהוד בנאי, שמדברים על היכולת שלנו להיות שייכים, וחלק מהמרכיבים המדהימים בחוויית השייכות היא היכולת שלנו באמת לדעת שמותר לנו לטעות, ושכשניתן נמשיך להיות אהובים ונמשיך להיות מקובלים, ושיש מרחב גם לטעויות שלנו, והדבר הזה נלמד גם כשאנחנו המחנכים מראים להם שאנחנו טועים. אז תרשו לעצמכם גם לטעות,
ותזכרו להתבונן בעיניים, בלב, לתת להם להרגיש שייכים משמעותיים, ואני מאחלת ביחד עם כולנו שתהיה שנה טובה ומוצלחת, אנחנו איתכם. וזהו, ועכשיו נתחלק לחדרים, ממש השתדלנו שהחדרים יהיו על פי בקשתכם, מי שככה נרשם מראש אז השתדלנו מאוד מאוד להתחשב בבקשה, ומי שלא, אנחנו נחלק אתכם באופן אקראי, שיהיה ערב טוב. אני רק אגיד שזה היה ממש ממש מקסים. תודה רבה. ואפשר ללמוד מזה הרבה גם על איך מעבירים שיעור. אני מצטרפת גם לאידיטוס. דרך כפר אתם מהממים. הצלחת להכניס לתוך זמן נורא קצר, רגע, הצלחת לתוך זמן נורא קצר את כל מה שחשוב וזה, כל הכבוד. תודה רבה.